שלום חברים, מה שלומכם? כשאתם רואים ספסל, מה הדבר הראשון שעובר לכם בראש? תנו לי לנחש, באופן אוטומטי אתם מתיישבים עליו. אבל כשאני רואה ספסל, אני רואה אימון כושר מושלם. אני הולכת להראות לכם מספר קצר של תרגילים. כל תרגיל אני אבצע 10 חזרות, אבל אתם הולכים לבצע את הסרטון הזה או כפול 3 פעמים, או 30 חזרות בכל תרגיל. מוכנים? כל מה שאתם צריכים זה ספסל, וזה הכל. אני מראה לכם איזה אימון מושלם אפשר לעשות בגינה מתחת לבית. יאללה, בואו נתחיל. מתחילים. 10 פיסוק סגירה, יצאנו לדרך. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, עוד 10. בואו נעשה לכיף שלנו. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. החלפות רגליים. ישבן באוויר, 1, 2, עד הסוף לישר מרפקים, עד הסוף, 3, להרים את המשקל, הגוף, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, נפתח, נסגור, נרד, נעלה, נפתח, נסגור, נרד, נעלה, נפתח, נסגור, עוד 7, לא לשכוח ליישר מרפקים עד הסוף, 6, 5, 4, 3, 2, עוד אחד אחרון, שימו לב, אני עולה, כי יורדת, עולה, כי ו... מושלם, לא לשכוח לבצע מתיחות. אתם מבצעים את הסרטון הזה כפול 3 פעמים או 30 חזרות זרוע אחורית. 30 חזרות לכל תרגיל. ספרו לי איך היה, בהצלחה.